לא נותר לנו עוד הרבה שיעורים בעצם היום ומחר. אז הייתי רוצה ברשותכם לעסוק בנושא פסח ולהסביר את הרעיון, מה הדבר הרעיון המרכזי שמסתתר מאחורי הדבר הזה שנקרא פסח. כן. У нас на самом деле остается всего две встречи сегодня и завтра до начала каникул пасхальных. И поэтому Рав хочет использовать это время для того, чтобы объяснить главные идеи праздника Песах. Рамбам, когда он говорит о Илхот Песах, он говорит о хамец и маца. Илхот хамец и маца. Он не говорит о Песах, он говорит חמץ ומצה. הרעיון המרכזי בא לידי ביטוי מעשי בשני הדברים שהם דבר והיפוכו. חמץ אסור לאכול בפסח. מצה מצווה לאכול בפסח. אז ככה אומר הרמב״ם, חמץ ומצה זה בעצם הנושא המרכזי של פסח, שהוא מבטא את כל הרעיון הגדול של פסח. אבל אני רוצה, קודם כל, לפני שנראה את הרמח"ל, שהוא מדבר על הדבר הזה, אז הייתי רוצה להסביר את הצד ההלכתי הפשוט, מה זה חמץ ומה זה מצה. חמץ ומצה זה אותו דבר מבחינת חומר. החומר זה אותו דבר, מה זה חמץ? זה מים וקמח ששמים ביחד, זה נקרא, והוא תופח, זה התכונה של החמץ, שהוא מחמיץ, הוא תופח. זה נקרא חמץ. מה זה מצה? אותו דבר, זה קמח ומים, רק מה, אתה הופיע אותו לפני שהוא מספיק לתפוח, תוך זמן קצר, עד 18 דקות, מרגע ששמים את המים בקמח, ואז הופיעים אותו, זה נקרא מצה. זאת אומרת, זה אותו חומר בדיוק, רק ההבדל בין החמץ ובין המצה, זה הזמן. Рамбам, Рабби Моше бен Маймон, в своем разделе Галахи говорит о Песахе только в терминах Илхота Песах ве Илхот Хамец, законы Маца и законы Хамеца. Казалось бы, можно сказать, что весь Песах ограничивается только этими двумя понятиями, но он усматривает именно в сути этих вещей и в их различии какие-то главные центральные идеи всего праздника. Потому что на самом деле можно сказать, что и хамец, и маца – это, по сути дела, одни и те же самые материалы, одни и те же самые ингредиенты. И вместе с тем они совершенно противоположны. Хамец асур, запрещен, безусловно, сужайше запрещен в Песах, а маца как раз является мицвой. Вот как раз в этом противоположности, казалось бы, двух совершенно сходных вещей лежит понимание главных идей Песаха. И надо сказать, что в простом смысле, действительно, как мы знаем, хомер, то есть материал, из которого изготавливают хамец, мы берем муку, кемах, берем воду и изготавливаем из этого теста и печем. То же самое ведь и маца, кемах и маем, и тоже получается. Разница только в том, что в первом случае, в случае хамеца, происходит процесс брожения, и появляется тесто, которое туфех. Туфех – это поднимается, всходит, как мы знаем. Кстати, этого процесса получается хамец. И наоборот, в исполнении мацы мы начинаем печь мацу еще до того момента, когда начинает тесто всходить. И только в этой, таким образом, разница, только это зман, это время, которое необходимо для приготовления того или другого вида продуктов. Кола шана нахну хлим хамец, лехем. כידוע, הלחם הוא בנוי בצורה כזאת שהוא יהיה טוב לעיכול, יהיה מתאים לעיכול. ככה זה בנוי. זה כבר התשובה.
כן, רק בפסח אנחנו מפסיקים לאכול לחם, ובמקום זה אוכלים מצה, כן. גם ליל הסדר, אבל כל הפסח אוכלים מצה. ישנו חכם גדול, אחד מגדולי חכמי ישראל בכל הדורות, קראו לו רבי משה חיים לוצאטו, או בראשי תיבות קוראים לו הרמח"ל. הרמח"ל היה אדם מיוחד, הוא חי באיטליה, הוא נולד באיטליה, הוא חי באיטליה, והוא כבר בגיל מאוד צעיר, בגיל הנעורים מה שנקרא, בגיל 15-16, הוא כבר היו לו השגות, ידיעות בתורה, שאפילו אדם גדול מאוד לא היה לו דבר כזה. הוא היה נחשב, ככה ראיתי ברב, אצל הרב הנזיר, רבנים אחרים, גם הרב קוק, הייתי אומר, לאישיות שאולי השפיעה ומשפיעה הכי הרבה על העם היהודי בדורות האחרונים. שהוא כתב דברים שעד היום בעלי השפעה גדולה בשלושה פרמטים. הדבר הראשון, מוסר. הספר באי הידיעה שהיום משפיע יותר מאוד למי שלומד תורה, קוראים לזה מסילת ישרים. זה של הרמח"ל, והמילה מסילת ישרים כשמו כן הוא. מסילה זה דרך, איך להיות בן אדם ישר, איך לתקן את המידות, איך אתה יכול להתקדם בחיים ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. באופן פרקטי, זה לא ספר תיאורטי, אלא באופן פרקטי, באופן מעשי. למשל, הרב יוסף לומד מסילת ישרים. למדת פעם מסילת ישרים? בוודאי. למד. אני חושב שגם הם, פה ושם מביאים להם קטעים. מסילת ישרים, כמו אתם רואים, הרב יוסף הוא כמו סרגל ישר. וזה לא כאן אנחנו. מה זה רחוצליקים? מה? רחוצליקים זה ספר חשוב מאוד. זה גם כמה... אבל זה ספר חשוב מאוד, זה גם. הספר, בעי ידיעה, שנלמד, שלומדים אותו בדור... רוחות צדיקים נכתב על ידי הראשונים, כמו חובות לבבות, או משהו, זה ספר חשוב מאוד. אבל הספר שהיום לומדים אותו בעולם הישיבות, החרדי, הלאומי, בכל מקום לומדים את זה, זה מסילת ישרים. וזה משפיע מאוד על הבן אדם, הספר הזה. כי הדבר החשוב ביותר להיות בן אדם. מה זה להיות בן אדם? להיות ישר. תיקון המידות, הדברים האלה. זה הדבר הראשון. והספר הזה הוא ספר... שבאופן מעשי הוא מסביר לך איך אתה יכול להיות בן אדם ישר. וזה משפיע מאוד. בכל זאת, הייתי אומר בצד הזה, אבל יותר מזה, הוא היה נחשב לאחד מגדולי המקובלים בכל הדורות. אחרי האריזל, הרמח"ל נחשב לאחד מגדולי המקובלים שהשפיע על החסידות, על בעל שם טוב, שהשפיע על הגאון מווילנה, למרות שזה שתי תנועות כאילו סותרות אחת השנייה. כאילו חסידות וחסידות, מתנגדים ומתנגדים, אבל הגאון מווילנה אמר, אם אני הייתי יודע שהוא חי, הבן אדם הזה, הרמח"ל, הייתי הולך אליו ברגל לנשק לו את הבגד. כן? הוא עשה חגיגה כשהוא הגיע אליו ספרים של הרמח"ל. וגם גם החסידות, הם רואים בספר שלו, בקבלה, יש ספר שנקרא קלח פתחי חוכמה, הם רואים אותו, הספר, וללמוד את הקבלה, את הדברים האלה. אז זה דבר שני. יש דבר שלישי שלא יודעים אותו הרבה, אבל הוא היה אדם מאוד פתוח, והוא כתב הצגות. הצגות, פשוט, כמו בתיאטרון. הוא כתב הצגות, אבל כמובן בעלי תוכן אמוני, רוחני, כן? זה היה חידוש גדול, כי היהודים אף פעם לא היה להם קשר להצגות. אבל הוא כתב גם, זאת אומרת, הוא למעשה השפיע באופן רוחבי, אם אפשר לומר ככה, על המוסר, על הפנימיות של התורה, אפילו על ההשכלה הוא השפיע. זה הרמח"ל. הוא מת צעיר מאוד, מת בן 30 וכמה, פעם לא חיו הרבה, והוא מת בארץ ישראל,
היה ציוני, לא היה לתנועה ציונית, אבל הוא ראה בעלייה לארץ ישראל מצווה גדולה מאוד. והוא עלה לארץ ישראל, הוא בהתחלה היה באקו, משם היה מגפה, והוא מת עם המשפחה שלו, והוא קבור בטבריה, על יד רבי עקיבא. שם, יש אומרים שהוא קבור שם. והוא כתב ספר, כתב הרבה ספרים, ממש הרבה ספרים. כמה שהוא חי מעט שנים, אבל הוא היה כמעיין המתגבר, כתב הרבה מאוד ספרים. אחד הספרים הידועים שלו, שהוא מסדר לנו את הראש בענייני אמונה, זה נקרא דרך השם. זה הספר הזה שאני מחזיק ביד. וכאן הוא מסביר לנו באופן סיסטמטי את כל האמונה היהודית, את כל ה... כל ההלכות, אבל באופן מאוד סיסטמטי, מאוד מסודר, נאמר ככה. והוא גם מדבר על חג הפסח. על זה רציתי קצת, אני אסתכל מה הוא מדבר. אני אתרגם. Мы хотим сегодня, Рав хочет сегодня нам преподать основы праздника Песах, пользуясь книгой Дерех Хашем, которую написала известный вам Рабби Моше Хаим Луцато, Рамхаль, который жил в Италии в средние века. И он считается одним из крупнейших мудрецов, который наложил отпечаток и влияние которого чувствуется до сего времени. Так мы знаем о Сефер Месилат Йешарим, с которым уже многие знакомы. Это практическое наставление по исправлению качеств человека, тикун мидот. Есть у него много книг, которые связаны с Каббалой. В частности, Калах Питхей Хохма. Это каббалистическая книга, в котором заложены все основы Каббалы. И настолько, что он даже писал пьесы. Правда, пьесы, проникнутые вопросами веры, но это свидетельствует о том, что, несмотря на свои глубокие знания, он был человеком открытым и пользовался разными приемами и способами для просвещения. Книга «Дерех Хашем» заключает в себе основы еврейской веры в очень упорядоченном порядке. И здесь, в частности, говорится о праздниках, поэтому Рав хочет использовать эту книгу для того, чтобы говорить о празднике Песах. У котев в Дерех Хашем ма араион шебе хамец у маца? Ма араион? Ад ицият Мицраим умер аю Исраэль муравим бешар аумот. Дайну כמו כל האומות היינו, אותו דבר. ביציאת מצרים היו שני דברים שמבטאים את החמץ ומצה. דבר אחד, נגלו, דבר שני, נבדלו. תזכרו, שתי מילים, נגלו ונבדלו. זאת אומרת, ההבדלה בין עם ישראל לעמים, מה שאומרים בהבדלה מוצאי שבת, המבדיל בין ישראל לעמים, זה דבר מאוד מאוד חשוב, מהותי, לא סתם, חשוב מאוד, וצריך ללמוד את זה. מה זה הבדלה? הרי כשאנחנו מסתכלים על בני האדם, אנחנו דומים אחד לשני. אין הבדל בין יהודי למי שאינו יהודי באופן חיצוני. אז יהודי יש לו אב גדול. לא, לא, זה הנאצים אמרו, ימח שמם וזכרם. מה פתאום? זה אמיתי. מה אתה נדע? נאצי? נאצי שלום. אני גזעני. גזעני. באמת, הנאצים, ימח שמם וזכרם, כשהם רצו לגלות מי יהודי ומי לא יהודי, הם ציירו פרופיל, פרצוף של ארי, ופרצוף של יהודי, ואמרו מה שהרב אמר עכשיו, אני מקווה שהוא יחזור בתשובה. ככה אנחנו בגלות, היינו מזהים את היהודים. שמעת? שמעת. אמרו, מי שיש לו אף סולד, ככה, הוא ארי. עיניים כחולות ובלונדיני. זה נקרא ארי. אבל מי שיש לו אף כמו לרב יוסף, כזה, זה יהודי. והם היו הולכים, זה אני אומר לא צחוק. נכון. הם היו הולכים עם כרטיס כזה.
והיו מסתכלים, אומרים, אוו, והרבה יהודים ניצלו כתוצאה מזה, למה? כי הם היו נראים כמו ארים. אפילו היה להם גלויה של ארי טיפוסי, גלויה כזאת. מסתבר, הוא היה יהודי מצד אבא. זה לא נכון בכלל. אדרבה, תסתכלו היום בירושלים, במכון מאיר, למה צריך להסתכל? אנחנו כאן, בקיבוץ גלויות הקטן, כמו שאומרים, יש כאן יהודים עם צבע אור לבן, צבע אור שחור, צבע אור צהור, בכלל, הצבע האור בכלל לא קובע, אלה יהודים ואלה יהודים ואלה יהודים. ולא רק זה, אנחנו כל כך קיבלנו את הפנים של הגלות שמהם באנו, תימנים דומים לתימנים שהם לא יהודים בתימן. אותו דבר מרוקאים דומים למרוקאים, ופולנים לפולנים, ורוסים לרוסים, ואפילו אמריקאים אפשר כבר לזהות אותם כאמריקאים, וכל העולמות שזה משהו טרי בהיסטוריה, כל הדברים האלה. ההבדל בינינו ובין אומות העולם הוא לא הבדל חיצוני. זה צריך להבדיל. מי שעושה את זה הוא גזעני, כמו הנאצים, מחשבים. ההבדל הוא בנשמה. הבדל בפנימיות, בנפש, בנשמה. למרות שנשמה לא רואים, זה לא דבר פיזי. זה לא רואים. על זה מדבר כאן הרמח"ל. Говорит Рамхаля Раби Моше Хаим Луцатто в книге «Пути Всевышнего», что главная идея, которая просматривается через разницу между хамец и маца, заключается в том, что до исхода из Египта и Тиат Мицраим народ Израиля был смешан с другими народами. Мы уравим, смешанные. А исход из Египта характеризуется двумя основными аспектами. Не галу, вы не в делу. Освободились и отделились. Поэтому не в делу, как параметр, это понятие с сущной, с существенной точки зрения, чрезвычайно важно. Потому что разница заключается, естественно, не во внешнем виде, как мы здесь говорили, что евреи в наше время, можно судить по составу учащихся в Махон Мире, совершенно разные, есть здесь выходцы со светлой кожей, с темной кожей, с различными видами и чертами лица. Разница «эвделгу пними нишмати», разница заключается между нами и другими народами в какой-то очень внутренней важной составляющей с точки зрения души. Понятно, насколько это внешнее, насколько это внутренняя составляющая, что она лороим, нишама лороим. Ма эвдел, ма за хамец, ма семель, ма символи бехамец, хазан умрим за яцер ара. היצר הרע. שאלו אותי, מה זה היצר הרע? היצר הרע זה שהאדם יש בו צד בהמי. כל אדם יש בו צד בהמי. וכל השנה אנחנו אוכלים לחם. כל השנה אנחנו מבחינת ניזונים ממאכל שהוא סמל של היצר הרע. למה? כי אנחנו אוהבים אוכל טעים. אוכל שעושה טוב לצד הטבעי שלנו, הצד הטבעי שלנו, זה כל השנה. אבל מצה זה הלחם שבו יש ביטוי דווקא לצד של האמונה, לכן זה נקרא לחם האמונה. נהמה דמאמנותה, יש בירמית דבר כזה, נהמה דמאמנותה. באה התורה ומלמד אותנו, אומרים, המצה הוא מבטא שהאדם לא ניזון רק באופן טבעי, הוא צריך גם מזון לנשמה, אוכל לנשמה. זה המצה, האוכל לנשמה. במה זה בא לידי ביטוי? באופן פיזי זה ידוע, אם זה באמת לא מחמיץ, באופן כזה זהו. אבל מה זה בא לבטא? את המיוחד שבמצה זה שהגאולה שהייתה במצרים הייתה מהר. פסח.
Песах де мелашон махер. Психа. Длига. Раши умер длига. Фица. Фица. Адам шухех бехаим атевиим шело, шу немца беолам ше гам еш, как говорим, архитект лаолам азе, ребуно шел олам. Лама? Зе хаим, офен тиви. Анаху шухахим эт элоким במציאות שלנו. כל אחד חי לו את החיים שלו באופן טבעי, נאמר. פסח בא לעורר אותנו, להאיר את נשמתנו, להסביר לנו, רבותיי, יש מעל כל הטבע הזה ריבוני של עולם, שהוא עושה, הוא לא מוגבל, עושה מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, הוא לא שואל אותנו, זה לא מתחיל מאיתנו בכלל, הכל מתחיל ממנו, כמו יציאת מצרים, נקרא יתרותא דלעילא, זאת אומרת, מלמעלה למטה. וזה בא לידי ביטוי במצה, לא הספיק בצק לחמיץ, ויצאו מעבדות לחירות, מחושך לאור, בפעם אחת. זה התערבות של הבורא בתוך הבריאה, שמבטא את היכולת שלו, אבל יותר מזה, את האהבה המיוחדת שיש לו לעם ישראל. И вот надо сказать, что продолжая эту идею о разнице в душе, эвдель бен нешама, надо сказать, что вообще мы, как все люди, в нормальном состоянии присутствует это в нашей душе, Ецарара. И это то, что называется хамец. Нечто, что все время бродит в нас, как всякого рода побуждение. Нечто, что постоянно подвигает нас на всякого рода дела. И в этом смысле у нас есть сходство с животными, то, что называется нефешбейми. Потому что животное стремится всегда что-нибудь повкуснее, всегда стремится удовлетворить какие-то свои животные наклонности. И действительно, хлеб, лехем, который мы едим в течение всего года, он в какой-то степени соответствует этим запросам нефеш бейми, чтобы хлеб был вкусный, охальтаим, чтобы мы получили от этого удовольствие, свежий хлеб. Это все связано более как бы с природными нашими началами. То, что мы делаем в рамках того, как мы сотворены и нашей человеческой природы. А хлеб, маца в этом смысле называется лехем шелемуна, хлеб веры, или по-арамейски наама де майманута. И этот самый вид пищи призван научить нас тому, что человек не всегда питается только за счет материальной пищи. Он не только для своего желудка и для своих органов, царих охаль ленешама, нужна и пища для души. И особое качество того, что мы едим этот незаквашенный хлеб, он связан именно с аспектом геула. Почему? Потому что геула произошла очень быстро, магер, в очень короткий, не соответствующий обычным измерениям исторических процессов срок. Поэтому слово «песах», как мы знаем, означает также и «кфица», «дилук», то есть преодоление расстояния, огромного расстояния, в очень короткий временной промежуток. Обычно человек живет в ежедневной жизни, он забывает, что есть Ребон Шелойлом, есть Кадош Бруху, который управляет нами всеми. И у нас иногда создается иллюзия, что мы живем так, как мы желаем, так, как мы хотим. Мы забываем, что на самом деле есть действительный хозяин всего, и только от него зависит все, что происходит. И здесь, в нашем смысле, наши желания имеют очень подчиненное, вторичное значение. И в этом смысле, поэтому, те процессы, которые связаны с Песахом, по нашим расчетам, могли продолжаться очень длительное время, в смысле лет, а здесь оно произошло буквально маэр. Таким образом, чтобы мы поняли, что это исход из Египта, явление, выходящее из рамок обычных природных явлений. И
И поэтому мы, это напоминает нам, что существует Боре, который руководит всеми процессами. Поэтому Песах называется, когда ситуация, когда инициатива взята высшими силами. Торута Леэль. Не когда вещи зависят от нашего решения, а полностью зависят от воли Всевышнего. Они вот цикан. И мы разбирали еще район, что улай азор лану לעשות את החג בצורה שיהיה לנו יותר טעים, יותר מובן. בדרך כלל, כשמסתכלים, האדם שלא לומד ולא מבין, בשבילו כל החגים זה דבר מאוד מאוד רחוק, כי זה היה לפני הרבה שנים, מה זה נוגע אליי? החג היה פסח, בסדר, שעה אוכלים טוב, בסדר. אבל אין לזה רלוונטיות, כאילו. זה לא נוגע, זה לא שייך לזמנים שלנו, לחיים שלי. מה זה נוגע לחיים שלי? כמו ששואלים ילד, למה אתה אוכל, מה זה חנוכה? מה זה חנוכה סופגניות? מה זה? אוכלים טוב, לביבות, פורים, או שותים קצת, המסכות, שמחה. מה זה נוגע אליי? מה, חוץ מזה שעושים את ה... אתה פסח, מה זה נוגע אליי? אני אוכל מצה, בסדר, אחד עם... אבל זה לא רק, זה כאילו דבר עתיק. והעבר הזה הוא לא באופן הרגשה, לא, אני לא שייך לזה. זה דבר רחוק ממני, מה פתאום? אומר כאן הרמח"ל, אומר, זה רעיון יפה שכדאי להזכיר, אומר, החג, אני אולי אקריא את הדבר הזה, הוא אומר שהזמנים האלה של החגים ושבת, אומר שורש כולם הוא סדר שסדרה החוכמה העליונה, שכל תיקון שנתקן ואור גדול שאיר בזמן מהזמנים, במעגל השנה, פשוט תקופת הזמן ההוא, יאיר עלינו אור מעין האור הראשון. זאת אומרת, אתה עושה פסח, אתה צריך להבין שניצוץ, או מה שהיה אז הוא רלוונטי להיום. כמו שנאמר בחז"ל, חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא בעצמו יוצא ממצרים. אז מה עושים אצלנו במשפחה למשל? הילדים עושים הצגה. הצגה. והם בהצגה הזאת אומרים, החג של פסח זה בשביל הילדים בעיקר, בליל הסדר. ככה כתוב בהלכה. ואז בהצגה הוא מרגיש כאילו הוא בעצמו יצא ממצרים. וכולם שמחים, כאילו משחזר את הרגע שהוא יצא ממצרים. אבל זה האמת. האדם צריך להפעיל את הדמיון שלו ולהגיד, הנה, עכשיו אני יוצא את העיניים, עכשיו אני יוצא ממצרים. איך אני הייתי מרגיש אילו עכשיו הייתי שם במצרים? איך הייתי מרגיש? וככה לעשות את הפסח. זאת אומרת, לא שזה יהיה דבר עתיק שלא נוגע אלינו. זה רלוונטי. אני אתן לכם דוגמה. בזמן האינקוויזיציה, יהודים היו, היה להם ברירה או להתנצר או למות, או גירשו אותם. אז הרבה יהודים היו, החליטו לחיות, אבל החליטו גם להיות יהודים, אבל בסתר. קוראים לזה אנוסים ליהודים. היהודים האלה היו עושים את ליל הסדר, אבל היו עושים את זה במרתפים, במקומות שלא רואים אותם. כן. והיהודים האלה היו אומרים, נכון שאנחנו עכשיו כמו עבדים במצרים, אבל מרגישים חירות. זה דבר גדול מאוד, כמו הרב יוסף בבית סוהר. איך הרגשת? הרגשתי בין חולים לכל דבר. הנה, אתם רואים. אני לא הייתי בבית סוהר, לא היה בבית סוהר. זו הרגשה נפלאה, שלמרות שאתה בבית סוהר, למרות שאתה בחושך, אני אומר, אתה מאמין שאפשר, שאבותינו יצאו אל החירות, ובעצם אני יודע, אבותינו זה אותו דבר, זה לא שני דברים נפרדים, זה הדבר אחר. ככה צריך להרגיש יהודי בליל הסדר, בפסח. הוא אומר, הנה, עבדים היינו במצרים,
היינו בחושך, היינו בעבדות, היינו בזה. אבל אנחנו יוצאים בחירות למרות הנסיבות הקשות שהיו מסביב. И вот для того, чтобы проиллюстрировать еще один аспект праздника, мы обращаемся снова к книге Дерех Ашем. Мы знаем все, что обязан человек чувствовать и переживать события Песаха, так, словно это произошло с нами. Действительно, кажется иногда, когда человек не живет в мире Торы, что Песах, какой бы то ни был интересный и приятный праздник. Я хочу объяснить эту идею. Время, горем азман, как маагал. 365 дней. Мы мистовевим в маагал этот. Но в жизни שלנו есть в йом улэдет. В йом улэдет, אז אתה בעצם פותח פתח במעגל של השנה, לזכור את החיים שלך. בן כמה אתה, מאיפה באת, עושים לך מסיבה, שמח, יום הולדת שמח, כל הדברים האלה. זה יום חשוב לבן אדם, כן? שהוא פתאום נזכר איפה, מה קורה איתו, מאיפה הוא בא, לאן הוא הולך. אותו דבר החגים. החגים זה פתח במעגל השנה, בפתח הזה מגיע הרעיון של אותו חג, ומאיר אותנו, מאיר לנו בחיים שלנו. אם זה פסח, אם זה שבועות, אם זה ראש השנה, אם זה שבת, אם זה סוכות. אדם צריך להרגיש בכל חג את האור של החג, את הרעיון של החג. לחיות את זה, נשום את זה. סליחה שאני הפרעתי. כן, כן, רשמתי את זה. עיוות Мы знаем, что человек должен переживать, и это особое состояние праздника, что это релевантно, что это имеет отношение к нему, потому что человек может ошибочно чувствовать, что это какое-то историческое событие, которое он отмечает, с памяти о событии, которое произошло, но это не имеет никакого отношения непосредственного к нему. И можно сравнить это с ребенком, которого спросишь, что такое Ханук, он скажет, ну, едят субганиот, или спросите Пурим, ну, естественно, это сладости, маски, карнавал. Конечно, это чисто внешняя сторона этого дела, и поэтому Рамхаль пишет в своей книге, что когда наступает какой-то праздник, это время, когда проникает в конкретное это событие «Мейн ора решон», то есть излучается с небес в этот праздник свет, то есть особое состояние души, которое совершенно адекватно тому, что имело место и в том прошлом, в том событии, которое отмечаем. То есть это переходит даже рамки какого-то подражания тому, что произошло, а можно считать, что актуально мы переживаем, и наша душа находится в том же самом состоянии, в котором она находилась во время вот этого события, в частности, Ециат Мицраим. То есть здесь речь идет не только о том, что мы со своей стороны пытаемся представить себе, как будто это было когда-то, и то, что происходит с нами сейчас, похоже на то, что было когда-то. Более того, есть влияние с неба, с высших миров, конкретно на каждый праздник дать нам ницоц, то есть какое-то переживание, какой-то божественный свет, который совершенно идентичен тому состоянию, которое было в тот период. И обычно для того, чтобы привести это и переживать это более актуально, Еладим Мусим Ацага, говорит, Рав, дом у него дома, и не только у него, дети делают представление, как будто собираются люди с котомками, переходят какую-то водную преграду и говорят об этом. Все направлено на то, чтобы действительно актуализировать и переживать это событие не как далекое прошлое, а как совершенно актуальное событие, которое имеет отношение к тебе, и это верно. Потому что действительно те божественные силы, которые действовали тогда, они снова действуют и в наше время. Так, например, когда человек отмечает Йом Улэда, день рождения, каждый знает это переживание дня рождения,
когда он в этот день, для него это что-то особенное, он задумывается о своем, своей прошлой жизни, о своей будущей жизни. Это своего рода петах, как форточка, которая ему позволяет взглянуть на такое далекое время, когда он родился, когда он формировался как личность. И переживать это очень актуально, связывая то, что происходило в прошлом, с тем, что он переживает сегодня. И это именно то состояние переживания того, что мы снова возвращаемся по-настоящему к этому прошлому, мы переживаем его актуально. Это то состояние, которое должен переживать человек во время Песаха. И в какой-то степени можно сказать сравнение с Анусим, то есть людьми, которые, как вы помните, были насильно или добровольно перешли в христианскую веру во время испанской инквизиции. Тем не менее, они отмечали праздники, в частности, Песах, в глубоких подвалах, скрываясь от инквизиции. И когда там они находились во время пасхального седера, то для них это было важное переживание того, что, правда, они говорили, «Ахшаванахну Абадим, сейчас мы рабы, но мы знаем, что обязательно придет время, когда мы будем нехорим». Вот это как раз актуальное переживание в любой ситуации того, что то событие, которое произошло, и мы из состояния рабства стали свободными людьми, это вот то очень актуальное переживание, которое должен испытывать каждый человек в любой ситуации, понимая, что... Если это событие произошло однажды, то мы теперь гарантированно знаем совершенно определенно, что мы будем свободными людьми, и это не зависит от воли каких-то начальников, каких-то хозяев. Народ Израиля в этом смысле получил свободу, которая актуально переживается и существует постоянно. באמת, אבל תספר לי, מעניין גם את התלמידים. כתוב בספר. לא, אני לא קראתי את הספר. זה, בתמצית, אני... איך הרגשת? אכלת מצה בכלל? כן. נתנו בדרך כלל, לי... כן, החבילות שלחו בהם. טוב, אני מוכן להקדיש לזה עוד שעה נוספת. לא, אבל בתמצית, איך הרגשת? בליל הסדר, בתוך בית סוהר. זה בדיוק הפוך, אתה עבד. טוב, אני... אז האמת היא ככה, לא הייתי עבד, כפי שאמרתי, הרגשה שלי שאני ישראלי בן חורין שנמצא בשבי באופן זמני, לכן השתדלתי לקיים את המצוות החג כמה שהיה ניתן לעשות, אני אביא כמה דברים מצחיקים יותר, אולי מאפיינים במשהו, שהייתי, עשיתי בדיקת חמץ בתא של האסירים, יושבים שישה אסירים בחדר קטן, ואני, טוב, לא היה לי נר. כן, כמו במכון מאיר, רק שבמכון מאיר יש אפשרות גם לפעמים לצאת החוצה ושם אתה... במכון מאיר, גם העירו אתכם בבוקר? כמו במכון מאיר? כן, ודאי. אז מי שלא קם מיד מקבל עונש. מכל מקום, אז זחלתי מתחת למיטות. אם לא היה לי נר, אז הדלקתי גפרור. גפרור, אנשים ישנו בתוך התא, אז היה לי גפרורים. והם, החברים, הבינו שאני משהו מחפש, אז שאלו אותי, מה אתה מחפש שם? אמרתי, אני מחפש חמץ, לחם. אומרים, חבל על הזמן, אנחנו גמרנו את הלחם כבר בבוקר, לא נשאר כלום. ואז, שלפעמים באמת היה, כלומר, היה מותר לקבל פעם בחצי שנה חבילה של קילו אוכל. אז ביקשתי מאחיותיי שהיו בארץ שישלחו לי מצה. במקום הזה, וזה היה מותר מכיוון ששוקולדים וויטמינים אסור היה, וזה היה נחשב לחם, אז לחם היה מותר לקבל. עכשיו, כשקיבלתי פעם את המצות, אני רואה שכולם שבורים בחתיכות קטנות. שאלתי, למה שברתם? הוא אומר, אנחנו רואים שזה איזה דף, ושם כתוב באיזה, בלשון סתרים איזה דברים, אז אנחנו לא רצינו שתקבל את המסר, זה הם לא ידעו ש... לא יעזור להם, אפילו אחי, אני לא יודע מה שכתוב שם. ואז אני יושב, היה שם איזה שולחן בתא, ניקיתי אותו, ישבתי לעשות סדר פסח, ביקשתי מהחברים שלא יתערבו ולא יפריעו,
ואללה, אני שאני מרים את המצא, אומר, הלך מעניה, אז מה אתה אומר שם? אני אומר, זה לחם עוני שאכלו אבותינו במצרים, הם אומרים, אולי אפשר לטעום איזו חתיכה קטנה, זה קשה לסרב לחברים, הוא אומר, שסרב, נתתי לכל אחד. הוא אומר, מה, זה לחם עוני, זה מאוד טעים, עוד איך אני יכול לתת לנו עוד. וכן הלאה וכן הלאה, אין לדבר סוף הזה, אני הקדשתי הרבה. אני אגב אמרתי ל... לפה לערוץ מאיר שאני מוכן לספר לילדים, אבל הם לא, איכשהו לא הגיעו, כנראה, לא? זה מעניין אותם. לא, לא, אני, יש להם בוס, אני אגיד להם. נכון, נתתי להם ספר אפילו, כי אני כתבתי כמה ספרים, יש ספר אחד לילדים שכתבתי סיפורים קצרים, כדי שיקל לה... טוב שאתה אומר לי, עכשיו בדיוק מחפשים כרגע. אז אני אביא לרב חדש. אבל קודם כל אני רוצה לאחל לכם חבר'ה, יהיה לכם חג פסח כשר ושמח, ובית שאלות, כן, בבקשה. מנדלביץ', זה אנחנו מחר נפגשים בחדר אמונה, שאלות אליי יותר מאוחר. אני רוצה משהו על הסיפור שלי, מחר יש לנו אחרי זה שיעור באמונה. כן, עכשיו, שאלות. שאלות לשיעור של הרב. בבקשה, כן. Вопрос. Один из взглядов избавления конца в Песах продажи не еврея. Вопрос, там есть проблема, что... Ну, что человек как бы должен канонизировать, что он как бы, что хамец уже не в его владении, когда он устраивает контракт. И как бы кавана как бы завершает эту сделку. Вопрос, если человек канонизирует, что он сейчас уже должен не возвращаться, чтобы он как бы передумал, то это уже не может получиться. То есть это как бы собственность уже того не еврея как бы, и обратно уже не вернется. Даже если он второй раз уже подумал, что он передумал уже. מכירת חמץ. אדם צריך להתכוון שהוא מוותר על החמץ שלו ומוכר. ואם אחרי שהוא כבר סיכם הכל עם הגול, פתאום הוא רוצה לחזור בו. אם זה יכול לשנות את הכוונה פה כאילו קובעת, ואין דרך חזרה, או שאפשר בדרך... עולה ככה לגבי, אפילו עד כדי כך ש... כשמוכרים את החמץ, אז את כל החמץ של המדינה מוכרים לערבי אחד, נדמה לי מאבו גוש, אם אני טועה. כן. אבל מה, צריך, הוא מחזיר את החמץ הזה למדינה, והמדינה לזו, אבל אם זה נעשה לפני הזמן, אז יהיה חינמי. אז אם הוא מחזיר, זאת אומרת, הוא קונה את ה... את החמץ מהיהודים, אבל מוכר אחר כך את החמץ למדינה עוד פעם. וכל זה, אם הוא עושה את זה בתוך הפסח, אז הוא, בזה הוא עושה שלכל יהודים יש חמץ בפסח. אז בוודאי. אבל הכוונה לחמץ. שלהם הייתה לפחות לתקופת הפסח לוותר, לכן כן. השאלה שלו, מה פה קובע? הכוונה שלי שאני התכוונתי שלתקופה מסוימת, זה כן יהיה, כן. אז זה מה שהוא אומר, זה מה שקובע, ולא מישהו יחזיר לי, אז זה לא שלי. אפילו שהוא יחזיר לי כאילו זה שלך, אבל עדיין זה לא... לא, לא, אתה הפקרת את זה, אמרת, זה לא שלי, אתה לא חייב לקבל את זה. כאילו נתת למישהו משהו, רוצה להחזיר לך, אתה אומר, אני לא רוצה. זה לא, לא... אני נזהר מאוד בפסח. שלא לקבל מתנות מחמץ. לדוגמה אני אתן לכם. אני הייתי למדתי במרכז הרב, והיה לי חבר, משפחה, קרוב משפחה לא דתי, גר כאן באיזה קיבוץ, אז הוא בא לבקר אותי בפסח, הוא נותן לי ויסקי, בקבוק ויסקי, מתנה. מתי? בפסח. מה אני אעשה? הוא לא מבין, הוא לא יודע שאסור... בפסח להחזיק, יהודי אסור לו להחזיק חמץ בדרוע, והוא אומר, הנה, מתנה, קח, הופ, נתן. מה אני אעשה, מה אני אעשה? עם הוויסקי הזה. אסור להשעות חמץ בדרוע. הלכתי לשאול באמת רב, מה לעשות? אמר לי, זה באמת, אם הוויסקי הזה נשאר אצלך כל הפסח, אסור להשתמש בזה. אחרי הפסח, אסור להשתמש. ככה היה. לקחתי את הוויסקי הזה, זרקתי אותו. למרות שוויסקי זה דבר יקר, הוויסקי זה עשוי מחיטה, מחומץ, דברים כאלה. דוגמה, אסור שיהיה ברשותך חמץ בפסח. אסור.
כן, בבקשה. האם אפשר לבקש מחמש שייתן לך מתנה אחרי פסח? כן, זה לא שלך. אתה אומר, תודה רבה, אני לא מקבל את זה, תשאיר את זה איפה שתשאיר את זה. אבל זאת תהיה בעיה, כי זה יהיה חמש שעבר לפסח. לא, הוא לא נותן לי את זה בכלל. נכון, אבל אצלו, אם הוא יהודי, זה חמץ שעבר עליו פסח. מה אני אעשה? אז אי אפשר לקנות את זה גם אחרי. זה כבר אני לא יודע, צריך לראות. זאת אומרת, אם היה חמץ, יהיה חינמי, צודק. זאת אומרת, השאלה מי שנהנה, הרי זה כנס. מי שנהנה מזה זה הוא, זה לא אני. השאלה היא... כן, בבקשה, כן. עוד שאלות, רבותיי. יש עוד שאלה. כן. אני פשוט לא אמרתי, אז מה הקשר בין הרב לבאזו? בן? לבאזו, לזצן... רמח"ל, רמח"ל ו... רמח"ל והסדר פסח. לא, רמח"ל, התכונה שלו, שלפעמים מביא את כל הרעיון הכללי של פסח בצורה תמציתית. הוא בעצם עונה על השאלה שהרבים שואלים, למה כל הרעיון של פסח בא לידי חמץ ומצה? למה דווקא הדבר הזה? זהו, כאן הוא הסביר את הנקודה הזאת. אוקיי. כי החמץ... והמצה זה הבדלה, הבדלה מהותית. כן, חמץ זה ההפך ממצה. וכמו שאמרתי, בני אדם דומים בגוף. כולם יש אוזניים וכולם יש הפה. אבל עם ישראל הוא שונה במהות, בנשמה. כמו שהמצה הוא מבדיל ממש הבדל מהותי בין מצה ובין חמץ, למרות שזה אותו חומר. בדיוק אותו, זה קמח ומים, זה קמח ומים. זה הגאולה, חג הגאולה וההבדלה. הבדיל, העניין של ההבדלה. שוב פעם, לא הבדלה כמו הנאצים, ימח שמם וזכרם, שהם אמרו, אנחנו, העם הארי, צריכים לנצל את כולם, לכבוש את כולם, להרוג את כולם, כמו שהם אמרו. אנחנו אומרים, אנחנו נבדלים מאומות העולם, אבל רק לתת. להיטיב לכולם, לעשות טוב לכולם. זה מיוחד בעם ישראל. עכשיו אני אתרגם, כן. הרב קוטאי, основа отвечая на вопрос, точняя идею разницы, которая заключается между хамец и маца, и разница, которая заключается между народом Израиля и другими народами. Мы выбираем мацу как центральный момент нашего праздника, в том смысле, что маца, она чиста, без примесей, это только вода и мука, больше ничего там нет. Никаких дополнительных слабостей, каких-то интересов, каких-то животных инстинктов, ничего там не присутствует. И в этом плане это подходит под определение невдал, выделенное, непохожее, особое. Так же, как нацисты в свое время хотели подчеркнуть, что как будто бы евреев надо убивать, потому что у них по своей внешности они не похожи на других, что они по своей идеологии не похожи на других. Мы говорим, да, действительно, евреи невдалим, ам Исраэль невдаль, он отличается от других народов, но не в том смысле, что мы имеем право что-то взять у кого-то или подчинить кого-то, а наоборот, наша исключительно заключается в том, что мы хотим одарить всех и облагодетельствовать всех, дать им добро. И в этом действительно разница, поэтому разница здесь именно по внутреннему содержанию. Маца – только вода и мука, которая испекается немедленно и быстро, не похожа ни на один из видов пищи, совершенно чист от всяких примесей, от всяких катализаторов, от всяких бродителей. То, что и составляет чистая душа настоящего святого человека. Йолахам йом тов, рабутай. Тасу никеон тов тов бахадарим лифней Песах. Шетахгигу, кол ахад бепинато. תרגישו באמת חצי מעבדות לחירות. כן, כבר אין העוגיות מכיוון שכבר זהו, שלא ילכלכו.